שלום לכם, קוראים לי מאט אדלר, או בעברית פסח מיכאל. אני יהודי אמריקאי, אני מאוד גאה להיות יכול לדבר עברית. אני חושב שעברית זה מאוד חשוב בשביל העם היהודי. התורה, כאילו כל הכתובים החשובים בהרבה הרבה שנים, זה היה בעברית. אז אני גם מת על יידיש, גם מת על לדינו, ואלה שפות מאוד חשובות, אבל גם עברית חשובה. אני יכול לקרוא את התורה בשבת בעברית, אני יכול לדבר עם חברים שלי בתל אביב בעברית, והשפה הזאת מאוד יפה, ובעצם כשלמדתי עברית היה יותר קל ללמוד ערבית. אז כאילו זה גשר להרבה הרבה דברים יפים בחיים, מוזיקה, אומנות, ספרות, חברות, וגם בוודאי אוכל, שאנחנו היהודים מתים על אוכל. אז תודה רבה לאל שיש את השפה היפה הזאת, ואני רוצה שכולם ילמדו את השפה היפה הזאת. תודה רבה לכם, דרישת שלום מוושינגטון.